היה ברור. מה? שבגימנסיה העברית זה יחזור, הרי החרדים האלה לא נשמעים להוראות, מתקהלים כל הזמן בגלל המניינים שלהם ותפילות וכל זה, מה ציפית? הגימנסיה העברית זה מוסד חילוני. אבל זה בירושלים. יש חילוניים בירושלים. תבואי ותראי. בסדר, מה, לא הייתי אף פעם בירושלים, אני אבוא. 2-1, אקשן! צריך מעיל או שסוודר מספיק? ערב טוב לכולם, ערב טוב אלחנן. ערב טוב רוני. מהומות בארצות הברית. ראית שהם משלמים לחלק מהמפגינים כדי להשתולל ולהציץ? הם מוציאים קבלה? מה פתאום? אז הם כאילו עובדים ב... אל תגיד את זה. למה אני לא יכול להגיד שהם עובדים אל בשנה? אל תגיד את המילה הזאת. אבל הם עובדים בשנה... שש! לא, לא, תחתכו את זה. לחתוך בעריכה. בשנה. רק פעם אחת בשנה. זה מה שרצית להגיד. למה? מה חשבת? שעמדת להגיד שהם עובדים בשער... לא חשבתי, מי חשב? מה הקטע שלך אם לחשוב? פתאום אתה חושב על חנן! נעבור לכמה ידיעות. גזען. ועד עובדי שדות התעופה מאיים להשבית את נדבג אם לא יגובש מתווה להחזרת הטיסות. עוד נודע כי האמנים מאיימים לא להופיע אם לא יוחזרו ההופעות, והוועדים מאיימים לא לשבות אם לא יוחזרו השביתות. שופט הפחית פיצויים לשפי פז במשפט דיבה בגלל שהיא נוהגת לבקר את בגץ. כמו כן, הפחית לה השופט 1,000 שקלים נוספים על כך שהיא אוהבת ספגטי, וספגטי זה בכלל לא טעים. והורה לנהג המונית שלקח אותה הביתה לגבות ממנה מחיר כפול על כך שאינה צופה בטייגר קינג. הקורונה עדיין מקשה על עסקים ברחבי העולם. חברות התעופה מורידות מחירים, ורשת מייסיז האמריקנית הודיעה כי מעתה ניתן לבזוז את מוצרי החברה גם באינטרנט. יהי אור. יהי אור. בוא מלצרינו, יש לנו דיון חשוב. יהי אור. שלום משפחה, טוני מלצרינו, אסתרינה חיותי, מנדלו בליטי. ספר לנו מה הבעיה. מקרה חמור של ניגוד אינטרסים. מה קרה? סגן השר בשנת 2017 ביקש לסגור מרפסת. אבל נודע לי שהשכן של אחיינו היה באותה כיתה בתיכון עם השליח של מחלקת האישורים. איזו שחיתות. נורא ביום. איך בימינו אנשים מרשים לעצמם ניגוד עניינים שכזה? גילוי נאות, הוא תופס לי את החנייה, אני שונא אותו ואני רוצה שהוא ימות. האם עליי לפסול את עצמי מלדון בעניין? לא, אם זה לא ישפיע על שיקול הדעת, לא. כדי להיות בטוח, תתייעץ עם פרקליט המדינה. מה שתבקש, פאפה. הלו, כן, זה פרקליט המדינה. כן, מי זה? זה היועץ המשפטי, אני רוצה לדון איתך באיזשהו עניין. כן, מה זה? כן, כן. אבל, רגע, אני רוצה שתשמע את דעתי. כן, תודה רבה לך. תודה רבה. מה הוא אמר? שאין בעיה, והוא רוצה לדבר איתי על זה בשתי עיניים. מצוין. יופי. יופי. דבר ראשון, נפנה למשטרה, אני אדבר עם המפקד. אני מקווה שהוא לא ידיד אישי, כי אז זו בעיה. מה פתאום, מדובר בבעלי? אז הכל בסדר. וגם אני אדבר עם פרקליטת המחוז, אני אפגוש אותה בשבת בצהריים אצל ההורים. ואם היא לא תבוא? אני אבקש מהנהג שלי להוציא צו ביניים. צריך שזה יהיה שופט. אוקיי. יעקב. היי, מעכשיו אתה שופט, בסדר? אני אסביר לך אחר כך. ביי, ביי. סודר. משפחה, עשו מה שצריך למען הצדק. רק תזכרו לפעול לפי הכללי. בוודאי, בוודאי. שאלה. אחרת תהיה פה. טוב, אבואו. יהי אור. הדיבורים על סיפוח יהודה ושומרון והחלת הריבונות על היישובים נמשכים, אך יש המתנגדים למהלך בתוקף. שלום לך, נציג ארגון הימין הימני הנאמן אליאל בן דור. שלום. שלום. ואיתנו גם נציג הממשל האמריקני, מר ג'ון אוונס. ערב טוב. ערב מצוין, and have a regular.
אנטישמי. אליאל, מדוע אתם מתנגדים להחלת הריבונות לפי תוכנית טראמפ? כי התוכנית הזאת רק מדברת על יישובים קיימים. מה עם חדשים? כי צריך להתחשב בשני הצדדים, אוקיי? אז כרגע, אוקיי? listen up. כרגע אין יישובים חדשים. אז אתה אנטישמי. לא, אני אבנגליסט. הכי גרועים. אלה מחכים רק שהמשיח יגיע ויגמרו אותנו. שהמשיח יגיע. מדובר על החלת החוק הישראלי ביישובים. גמרנו עם המינהל האזרחי ומשרד הביטחון. אבל הם כתבו מדינה פלסטינאית. כן, נו. מדינה פלסטינאית, אוקיי? מתי שהם יכירו בישראל? יעשו פירוז, אוקיי? יפרקו את החמאס? ילמדו בעל פה את השיר, I'm not your toy, איתו במילה אחת, אין להם מדינה, you get what I'm saying? ואם הם לא איתו? Well, אתה רואה? אנטישמי. רגע, אנחנו מקבלים עכשיו עדכון, החלת הריבונות כוללת את מערב הירדן, וכמו כן על הפלסטינים להתגייר וללמוד בישיבת פוניביץ'. כן? ומה עם הפרט והחידקל? אוקיי, גם עם הפרט והחידקל. אבל אז הם יקבלו מדינה, נכון? אנטישמי. לא, רגע, listen up, אוקיי? קודם כל, אתם מקבלים מה שרציתם. אחרי זה, אוקיי? אחרי זה, הם צריכים למלא את התנאים. You get what I'm saying? יש לך בעיה בעין? שנייה, קיבלנו עכשיו עדכון נוסף, שזה כולל את לבנון, חצי האי סיני ואת קנדה. למה חצי? אני לא מבין אותך. אתם תהיו סוף סוף חלק מישראל. לא יעזור, כל המזימות האלה לא יעבדו. For heaven's sake, נותנים לכם הכל, אוקיי? הכל. איך אתה לא מבין? מה שתרצו, איך שתרצו, מתי שתרצו. עכשיו אתה מסכים? כן? אמרתי עכשיו כן? אנטישמי. ההתפרעויות בארצות הברית לא נרגעות, והתגובות ממשיכות להגיע. שר החוץ הסיני אמר, אנחנו לא יודעים איך לאכול את זה, וזו פעם ראשונה שאנחנו לא יודעים איך לאכול משהו. ניקול ריידמן הגיבה על מה המאומה, נכנסים לחנות ולוקחים הכל, אני עושה את זה כל שבוע. פרופסור יורם לס אמר, למה לעורר בהלה? זו לא ביזה, זה טיול בגינה עם הילדים. הדיאטן התחיל עם המן הגיבה, זה דווקא מבורך, שאחרי הקורונה אנשים החליטו לשרוף צמיגים. פרשייה חדשה בבית ראש הממשלה, נמצא איתנו כתב המשפט שלנו, אביעד גליקמן. כן, פרשייה חמורה נוספת במעון ראש הממשלה, שתי עובדות חשודות שדיברו דברים טובים על שרה נתניהו, פשע חמור לכל הדעות, גורמים בפרקליטות אומרים לי שיהיה משפט, בגזר הדין הם יקבלו שנה וארבעה חודשי מאסר כל אחת, ואז הם יערערו ויורידו להם לשנה ושתיים. והבנתי שהגיעו אליך גם חלק מתמלילי החקירה של אחת העובדות. נכון, העובדת הראשונה היא מבשלת, וכך מתנהלת חקירתה. חוקר. את אמרת ששרה נתניהו מדהימה ומעולם לא התערבה לך בעבודה. עובדת. נכון. חוקר. מתי בפעם האחרונה אחד פלפל ממולא ושמת קורקום? עובדת. לפני שבועיים. חוקר. האם שרה נתניהו היא זאת שאמרה לך לשים קורקום? עובדת. לא, לא, אני שמתי לבד. חוקר. וזה היה... אביעד. כן. אולי אין צורך שתעשה קולות. זה בשביל הדרמה, רונית. אוקיי, תמשיך. חוקר. ואת רוצה שנאמין ש... סליחה? ואת רוצה שנאמין שהחלטת על דעת עצמך לשים קורקום? עובדת. שרה המליצה לי, לא חייבה. חוקר. את זה עוד נראה. מזעזע. כאן העובדת מתחילה לבכות. אפשר לראות בבירור את הטיוח. הפרשה הזו רק בתחילתה. העובדת עוד תצטרך לתת תשובות מאיפה היא יודעת להכין גם גפילטה פיש וגם חריימה. ולמה היא רכשה שתי צנצנות של שמן קוקוס ששוכב בארון כבר חצי שנה. תודה רבה, אביעד. על חשבון משלם המיסים. כן, זה ממש אסון. מה היה לך אסון? איפה? אני אמרתי אסון, זה ממש אסון. קין והבל.
קין והבל שוב התחרו מי יבחר, מי יהוד יותר מן האחר. שוב ושוב הבל זכה, וקין הזוהם כבר כמעט בכה. ההבל הזה נמאס לי לראות אותו שמח, הרי לפי הסקרים אני הוא המנצח. אחכה לו בשקט מאחורי העץ, ובמעלומה אחת את ראשו הרוצץ. אז הופיע הנחש, ההוא מהאגן האבוד. על כחונו זוחל בקצב מדוד, רענן ומעונב עם יופי של הרגשה, ואת פניו מאירה השמש בקרן חדשה. לקין לחש, ידידי, למה תכעס? בוא נפעל יחד באופן מהונדס. את הבל נחסה לך באופן דמוקרטי. הרי אתה ואני שייכים לחוג האריסטוקרטי. הוא תופר חליפה ומשאיר אותנו עצובים. נראה לו שבתפירה אנחנו יותר טובים. למחרת שמע כל איש אריה וארנב שאת כל המתנות הבל מקין גנב. הוא טיפוס מושחת, נוכל ארור. כל המנחות שלו אין שוחד, זה ברור. על כל עץ סופיע באותיות ענק, הבל כייס לאחותו את הארנק. מה? נדהם הבל, תנו לי לדבר לפחות. ענה הנחש, בסדר, תוכיח שאין לך אחות. מעכשיו גם אם קין יביא מנחת זבל, הסיסמה תהיה רק לא הבל. קין שאל, האם בסוף לא עלולים לעלות על הבלוף? השיב הנחש, הרי הוכחנו באופן מוחלט שאני מומחה במילים וביקר במשפט. וכדי שהבל לא ישוב בטווח הנראה לעין, נדביק על מצחו עוד קלון, עוד קין. אך פה ושם עוד מצייץ איזה אפרוני שעוד קין להבל? הלו, זה לא הגיוני. כי כשהכל ייגמר, עוד קין תשוב למקומה על מצחו של זה הנושא את שמה. נסיים בידיעה משמחת. ליגת העל חזרה ואלפי אוהדי הפועל תל אביב התקהלו וחגגו את ניצחון קבוצתם 3-0 על ביתר ירושלים בשירת איך זה לקבל 3. בעוד שבועיים צפויות חגיגות נוספות כשמילות השיר השתנו לאיך זה לקבל מטוש. עד כאן לטמה 2020 להערב. להתראות בשבוע הבא. יהי אור!